יום מרגש לפנינו, הופכים חזון למציאות, מרעיון לביצוע. פת החדשנות בתחום האגרוטק ונהפוך יחד למרכז האגרוטק של מדינת ישראל. ולכן מרכז החדשנות כאן באופקים הוא מבחינתי ומבחינתנו באמת הזדמנות לחבר בין צעירים לבין חדשנות לבין חקלאות, וזו רגל אחת. בצרונה אנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו יודעים להביא את כל הקשרים בעולם. ולהסתכל על ישראל 2048, ולהסתכל על הנגב כמרכז ולא פריפריה, ועל אופקים לא כעיר פיתוח אלא כעיר שווה. וזה היה רק מתבקש, אופקים שנמצאת במרכז המרחב הזה, תיקח על עצמה את תחום האגרוטק ותייצר עוד עוגנים שימשכו חברות לעיר.